הנה הם הפרידמנים, שלום. שלום. האצנים לבית פרידמן. ניצן פרידמן ושחר פרידמן, שלום. אתה ספורטאי, רצת את שביל ישראל ב-17 ימים. תוך כדי שעשית את זה, דיברנו, תכף אני אראה לך מיד את הקטע, ושחר פרידמן מצטרפת אלינו, גם הייתי איתו במסלול מדי פעם. לא יצא לי. לא, השארת אותו לבד ככה, כל ארץ ישראל הוא עשה, לא באת לבקר את אבא. שישאר עם הטירוף שלו לבד. ניצן, בוא נראה את הקטע שבו דיברנו אז, ומה סיפרת, תוך כדי. בואו נראה את זה. הילדים פגשו אותי לממש רגע קצר ביקום, קצר מדי לצערי. אני כבר מחזיק 3-4 ימים געגועים מאוד חזקים אליהם. וואו. אבל הנה, אני מסיים את זה עוד מעט היום, ואז אני אוכל לחזור חזרה ולחבק אותם. אותם ואת הבת זוג שלי. למה אתה עושה את זה? לעצמך. אני חושב שקודם כל אני רוצה לראות. לא, תראה, אני חושב שקודם כל זה עניין של הגשמת חלומות. כן. אני חושב שלשים יעד, שהוא גם יעד לפעמים מוגזם, ולחלום בגדול, ולראות שהדבר הזה יכול לקרות, זה חלק מה שמניע אותי. ופגשתי המון אנשים בדרך שיש להם הרבה חלומות קטנים וגדולים שהם עוצרים והם לא עושים אותם. וואו. תשמע, אלה מילים שגורמות לך לעצור לרגע ולחשוב, האם אני עושה את החלומות שלי, האם אני חי אותם, פועל כדי להגשים אותם. תכף נחזור לזה. את זה ראינו תוך כדי איפה היית בערך? ליד שדה נחמיה. זה כבר החלקים האחרונים יחסית. 27 קילומטר מהחרמון, זה היום האחרון. רק 27 קילומטר האחרונים, מה זה 27 קילומטר? מה שאני הולך בשנה, פלוס, מינוס. אז אתה התחלת באילת, וסיימת בחלק הכי צפוני, כל שביל ישראל ב-17 יום. מה המשמעות של זה? מה זה עושה לבן אדם לעבור את כל זה? תשמע, זה מסע של שני חלקים. אני חושב שהחלק הראשון זה רק ההכנה לדבר הזה. וזה המון פחד, והמון מחשבה על איך מתמודדים עם זה, ואיך מתכוננים עם זה, ואיך מחזיקים כל כך הרבה ימים, וגם לוגיסטית, וגם פיזית, וגם מנטלית, איך עושים את הדבר הזה. זה המון שאלות של לשאול למה אתה עושה את זה. כי אני יכול להגיד שבאמת הקושי הגדול הוא בדרך. אוקיי, הדרך לשם, אימונים קשים, כשהגעתי כבר לשם וכבר הייתי באירוע עצמו, כבר נהניתי ממנו. נראה לי שאתה רץ עם שק של חול על הגב, או שזה כמו המטורפים האלה, או שזה סתם נראה לי ככה? יש לי ציוד מאחור. זה ציוד, זה לא בכוונה משקל להקשות עליו. יש לפעמים זה ציוד עזרה ראשונה, לפעמים זה הוצאת אוכל, ועוד כל מיני דברים שיש עליי, שיהיה לי הדרך. אבל אתה הולך לעצמך לבד, אז אתה יכול לחזור אליי לאולפן ולהגיד, רצתי את כל שביל ישראל, בזמן שבפועל אתה רק צילמת ריצה קטנה, והלכת את הכל. כאילו, אתה באמת רצת את זה? אז באמת רצתי, כמובן שיש מקטעים שגם עוברים להליכה קצת, לנוח קצת, יש גם טיפוסים, יש מקטעים שאי אפשר לרוץ, היה צריך לטפס מקטעים. היה איתי תמיד מישהו, כל הדרך, תמיד אנשים שהצטרפו, חלקם אנשים שרצו איתי בשנה לפני, חלקם אנשים שלא הכרתי, והצטרפו בדרך כי הם שמעו ורצו להצטרף ולעזור. אתה פורסט גאמפ. כמה פעמים שמעת את זה? שמעתי לבטח. איזה יופי. תראה, אתה יודע, החוויה של להיות בנגב, ואז פתאום לחצות את אזור קו הצחיחות ולהגיע למרכז, זו חוויה מטלטלת, אה? המקום הזה של להיכנס מבערך 8 ימים, שאתה נמצא רק כל מה שאתה רואה זה בצבע חום ואפרפר ומדבר, וזה מהמם. אבל זה הצבע היחיד שאני נמצא בו 8 ימים, ופתאום להיכנס לתוך יער יתיר, ופתאום לראות צבע ירוק, זה מדהים עד כאילו זו פעם ראשונה שאתה חווה את הצבע הזה. מטורף. ואני יוצר שם, אני מתלהב, ומסתכלים ואומרים, מה, כאילו, ירוק, זה לא טריוויאלי, ירוק, ופריחה ודברים. צומח, כן, ירד פה גשם לא מזמן. וגם נפלתי על תקופה של פריחה מטורפת, אז מלא, בכל מקום הייתה פריחה, אז זה גם היה חדש. ובהמשך לזה גם אמרתי, המשכתי אחרי זה גם להגיע לכיוון תל אביב, וכאילו ראיתי ים פעם ראשונה. אחרי 12 יום שאני לא קשור בכלל לאזור הזה, מגיע פתאום לראות ים ואנשים, וזה הכל נורא נראה כמו משהו צפוני יחסית. זה אזור ארבל. זה כבר ירידה ארבל. ירידה מהארבל, מעל הכנרת. איזה יופי. זה מירון. זה כבר מירון, למעלה בפסגה, איפה שיורד שלג? כבר למעלה, כן. תשמע, מה יודעים על ישראל אחרי שעושים את זה, שלא יודעים עליה לפני? אז א', גיליתי, לא את כל המקומות ראיתי לפני זה בהכנה, עברתי בערך 12 יום מתוך ה-17 בהכנה, זה הכרתי, אבל גיליתי עוד קטעים שלא עברתי בהם, לא הספקתי להגיע לפני זה. יש פה נקודות מטורפות, באמת שאי אפשר להאמין שזה בכלל ישראל, שאם הייתי מצלם את זה, היו אומרים, זה מדבריה בארצות הברית, או כל מיני מקומות, מטורף לגמרי. ממש. אם היו אומרים לי זה לא יודע, בארצות הברית איפשהו, זה ורדית. זה נחל ורדית. נחל איזה? קניון ורדית. קניון ורדית. וניתן להגיע אליו גם לטיול חד יומי. רק לאזור הזה. כן, אפשר להגיע לנחל ברק, לוורדית, ולהגיע לאזור הזה נקודתית, כן. אזורים מטורפים, ממש. תגיד, ניצן, מה אתה עושה בחיים? אז אני גם עוסק בעולמות ההייטק כבר 20 שנה, ואני מאמן להתפתחות אישית כבר 6 שנים. איפה אתה מצאת את הזמן? אתה מספר לי על שנה של הכנה, עשיתי רק חלק בהכנה, כאילו, הבוסים יודעים שאתה יוצא, כאילו, לא בא לעבודה כי אתה מחזיק חיים שלמים, ובנוסף לזה ככה מחזיק את האזור הזה. אני ישן פחות, אני מסתדר עם מעט שעות שינה יחסית,
כן. ורוב הריצות שלי מתחילות מוקדם מאוד בבוקר. ילדים מכירים את זה שהם קמים והם יודעים שאני כבר בחוץ בריצה כבר בשעות מאוד מאוד מוקדמות. כמה ילדים יש לך? 2. זה את ומי, קטן או גדול? קטן. קטן ממך. ואבא לא, כאילו, זה אומר שאבא לא בבית בתכלס הרבה, נכון? כאילו, בואי נדבר, אתה אל כאילו, הוא רץ, הוא בהייטק, הוא בזה, את רואה אותו בכלל? רואה אותו די הרבה, הוא עובד מהבית, הוא רץ, לפעמים הוא גם רץ איתי, אז רואים אותו. זה מגניב, אבא כזה, הוא מגניב סך הכל. כן. כאילו, להסתכל עליו, הוא קול ממש שהוא עשה את זה. את גאה? זה ממש גאווה. עכשיו, את רואה בזה גם השראה? לרוץ קצת, להתאמן, לחפש את הכושר נקרא לזה, זה כושר, זה להיות בכושר שיא כל הזמן. אני חושבת שהוא ממש השראה, אני לא מכירה מישהו אחר שיכול לרוץ 17 יום. אף אחד לא מכיר מישהו אחר שיכול לרוץ. ירשת מזה משהו? את מרגישה שאת כזה סופר וומן? יש לך את הסיבולת? אם זה היה בגנים, אז יש מצב. אם זה היה בגנים. שחר מצטנעת, אבל כבר רצה כבר 4 שנים, 4.5 שנים? כן. גיל 11 כבר. אני שמעתי שהיית בפודיום במרוץ כפר סבא, למה את לא מספרת לי? אני צריך לשמוע את זה מאחרים. היה מרוץ קשה, היה מהיר, אבל בגלל אבא שלי החזקתי. הוא מחזיק אותי בקצבים מהירים. רצתם ביחד? רצנו ביחד. כן. רצנו ביחד, היא שמה איזה יד כזה, מאוד פסימי כזה לריצה, התחלנו לרוץ, וראינו שהיא ככה מרביצה בקצבים מאוד גבוהים. שאלתי הכל בסדר, והיא השתוללה. וכשהיא סיימה, היא גילתה שהיא פתאום לקחה פודיום. מה אתה אומר? כמה זה היה? קילומטרים? 10. 10 קילומטר ומקום שלישי. איזה יופי, נהדר. טוב, בוא נחזור רגע לעניין השביל. הרבה אנשים, כולל מישהו מאוד מוכר פה בשולחן, מאוד רוצה לעשות עם הילדים מקטעים של שביל ישראל, אולי יום, יומיים, אתה יודע, לקחת את זה לצעד הבא. איך מתחילים? אז קודם כל מחליטים. מחליטים, וניסיון, אני אומר, שמים תאריך. ככה זה מתחיל. ואז... תאריך זה חול המועד, אתה יודע, תאריך הוא מחר. יפה. כזה. אז מעולה, עכשיו צריך להחליט איזה סגנון אתה רוצה. אתה רוצה פריחה, אתה רוצה מדבריות, מה אתה רוצה לראות? יש כל כך הרבה סוגים שונים של... יש המון מידע, באמת, המון מידע באינטרנט, בכמויות, וגם אפשר, מי שרוצה יכול לפנות אליי לשאלות ספציפיות על דברים, בכיף, אני עכשיו טרי עם החומר, אבל יש המון מידע, אפשר לקרוא על המון דברים, ובאמת הכל מסומן בצורה מסודרת. אוקיי. אז שוב, צריך לדעת לאיפה ואיזה אזורים, אבל... צריך להצטייד בדברים מיוחדים, אתה יודע, צריך לחפש, שביליסטים, יש את כל האנג'לים על הציר וכדומה, צריך ליצור קשר מראש, מה, קח אותנו פרקטיקה. אז אם רוצים מספר ימים, אז כן. צריך לדעת איפה ישנים, וצריך לדעת איפה הצירות והכל. אם רוצים ליום אחד, אז גם, שוב, צריך לדעת איפה מתחילים, איפה מסיימים. מדבריות יותר קשוח, יש טמפרטורות מסוימות, יש בכל אופן חם וקשה, ופחות נקודות מים, ופחות נקודות יציאה, ואם יש בעיה, צריך לדעת לאיפה לצאת. אז יש לוגיסטיקה אחרת לאזורים מדבריים, ובאזור הצפוני, הרוב האזורים של השביל במיוחד, תמיד יש יציאה לתחנות דלק, לכבישים, אז אין בעיה אם יש משהו שצריך להתארגן עליו, אבל אוכל מים, מצב רוח טוב, באמת, זה מה שצריך לדבר כזה. אוכל ומים במצב רוח טוב. אתם עשית חלק משביל ישראל גם? חלק משביל ישראל לא יצא לי לעשות בריצה. בריצה לא. אבל טיילת אותו בסוף שבוע האחרון, עם הנוער העובד, כן. כן? ברגל. נו, זה כל היופי, זה השביל. איזה יופי של תמונות, תשמע, והרחפן טס אחריך. כן. באמת חוויה שאני חושב שיהיה להמון אנשים מאוד מעניין לשמוע מה אתה מספר. ניצן ושחר, אל תלכו עדיין. חלק משביל ישראל הוא בכנרת, באזור הכנרת. איפה למשל? צמח? הוא מגיע מאזור רוב-רוי ורץ שם לאורך עד לארבל, עד לאזור יער שוויץ. מעניין. אז